עשינו את המוטל עלינו, יהודה עמיחי. עשינו את המוטל עלינו. יצאנו עם ילדינו לאסוף פטריות ביער, שאותו שתלנו כשהיינו ילדים. למדנו שמות פרחי הבר, אשר ריחם הטוב היה כדם השפוך לשווא. שמנו אהבה גדולה על גופים קטנים. עמדנו מוגדלים ומוקטנים חליפות, בעיני מחזיק המשקפת האלוהי המטורף. ובמלחמת בני האור בבני החושך, אהבנו את החושך הטוב והמרגיע, ושנאנו את האור המכאיב. עשינו את המוטל עלינו, אהבנו את ילדותנו יותר מאשר את מולדתנו. כבר חפרנו את כל הבארות לתוך האדמה, ועכשיו אנחנו חופרים לתוך חלל השמיים. בארות, בלי ראשית, בלי תכלית. עשינו את המוטל עלינו. את המילה יזכור החלפנו בנשכח, כמו שמחליפים לוח באוטובוס כשכיוון הנסיעה משתנה, או כמו שמחליפים לוחות טל ומטר ומוריד הגשם בבית כנסת בהתחלף העונות. עשינו את המוטל עלינו. סידרנו את חיינו ערוגות וצל ושבילים ישרים ונעימי הליכה, כמו גן בית חולים של חולה נפש. הייאוש שלנו מבוית ונותן לנו שלווה. רק התקוות נשארו, תקוות פרא, וצעקותיהן שוברות את הלילה וקוראות את היום. עשינו את המוטל עלינו. היינו כאלה אשר נכנסים לתוך קולנוע, העוברים ליד היוצאים ממנו סמוקי לחיים או חיוורים, בוכים בשקט או צוחקים בקול, והם נכנסים בלי לפנות שנית, בלי להסתובב, אל תוך האור והחושך והאור. עשינו את המוטל עלינו.